אוקיי, שלום לכולם, היום אני אראה לכם קסם נחמד מאוד בקלפים וגם מצוין מאוד, זה אחד הקסמים הכי טובים שאני מכיר. טוב, אז בואו נתחיל. בואו אני אראה לכם שקלפים אין להם שום סדר. אין להם שום סדר. אוקיי. עכשיו, מה שאני אעשה, אני אחלק את הקלפים לשלוש עולמות. זה ייחשב כערבוב. אוקיי, שעשיתי את זה, אני אקח ככה, יסדר, ועכשיו אני אפילו יחצה את הקלפים. אוקיי, זה מספיק. עכשיו הנה אני שוב אראה לכם. שום דבר. עכשיו אני שוב אעשה ככה, וזה ייחשב כערבוב. אם תאהבו את הסרטון הזה, אני אעלה סרטון הסבר. עשיתי את זה אני שוב. מסדר את החבילות, ואני אחצה את החבילה כמה פעמים שאני רק רוצה. זה באמת לא משנה. אוקיי, ואני אחצה עוד פעם. עוד פעם, עוד פעם, בואו נחצה עוד פעם, בואו נגיד פה, אוקיי? אחרי שחצינו, אנחנו נעשה ככה. אס ראשון, רגע, כן, אני מקווה שאתם רואים את הכל. ואחרי שקיבלנו את האס הראשון, אנחנו נשים אותו בצד ונעשה עוד פעם. ואס שני, יש לנו כרגע שתי אסים, נשים אותו בצד, עוד פעם. ואס שלישי, ועוד פעם אחרונה, ואס רביעי. הנה יש לי פה את כל האסים. עכשיו, וזה לא הכל, אני לוקח פה את החבילה הראשונה של 4 קלפים, והם
ארבעת השתיימים. עכשיו אני אקח את החבילה השלישית, וזה כל השלושים. את החבילה הרביעית, וזה כל הארבעים. אקח את החבילה החמישית, ואלה כל החמישים. אקח את החבילה השישית, ואלה כל הששים. אקח את החבילה השביעית, ואלה כל השבעים. אקח את החבילה השמינית, ואלה כל השמונים. את החבילה התשיעית, וזה כל התשיעיות. את החבילה העשירית, וזה העשיריות. ה-11 זה כל הנסיכים. 12 זה כל המלכות. וה-13 זה כל המלכים. תודה רבה על הצפייה ולהתראות.